זה היה הפואמה של גילגמש, מלך אורוק במזופוטמיה. הכתיב הראשון בעולם היה שם, וגם הספרות והאומנות, ובכלל הציוויליזציה הראשונה. כמה מהסיפורים דומים לסיפורי התנ"ך, כך גן עדן והסיפור על נוח והמבול. וזה התוכנית שעליה היום אני מספרת. ספר על החיים שלי כתבתי בגיל 75 בשמו "שוב הכל השתנה". כשהגעתי לגיל 90 עשיתי סרט על חלק קטן של החיים שלי. אני זוכרת בגיל 14 עד 17 למדתי ציור באקדמיה פרטית של יוסף שוורצמן. ציירנו גוף לפי מודל חי, גם אישה, גם גבר. ציירנו פורטרט, למדנו גיאומטריה, פרספקטיבה ועוד. אבל הכי אהוב עליי היו ההרצאות על היסטוריית האומנות. היסטוריה לפני 5,500 או אפילו 6,000 שנה. בזמן הזה הייתה תרבות גבוהה באסיה ובחלק אפריקה. באותו הזמן באירופה אנשים חיו בשבטים, חיו מציד והרגו אחד את השני. באסיה זה שטח של מזופוטמיה, ארץ בין טיגריס ואופרטס. כעת זה עיראק וכווית. על השטח הזה היה סומר, שקוראים לה האריסה של ציוויליזציה, גם אשוריה, בבילון, אקד ועוד. בתנ"ך סומר זה שינר. הנושא שלי זה אומנות. הפסלים והרלייפים היו בכל הארצות דומים. בבבילון ואשור רואים שנלחמו כבר וגם ציידו חיות בר. מה שנוגע ליהודים זה שאברהם אבינו נולד בסומר בעיר אור. שמו היה אברהם. הוא התפלל כמו כולם לאלילים. עד הזמן שאלוהים הופיע אליו ושלח אותו לארץ כנען. מאז שמו אברהם. וככה אפשר להגיד שגם המונותאיזם הראשונה נולדה בסומר. הנה הקורבות של סומר. הכתיב הראשון היו 12 טבלות על גילגמש, זו החמישי. סלים והרלייפים היו בכל הארצות דומות. רק עם התפתחות של אסיריה ובבילוניה היו כבר מלחמות. היום השטח הוא עיראק. המוסלמים שוברים את כל העתיקות שכל כך יקרים לנו. הם שוברים את ההיסטוריה. כעת הגענו למצרים עתיקה, שנות 3,100 עד 30 BC. החלום שלי מגיל צעיר התגשם. ב-1977 אנואר סאדאת הגיע לישראל וקרה מה שקרה. ברגע שהיה אפשרות לקבל ויזה, נסענו. ארץ מיוחדת עם התפתחות גדולה בתרבות, אדריכלות בריאה, כל מיני טכניקות, מתמטיקה, גיאומטריה, אסטרונומיה, גם חקלאות ועוד. טסנו לקהירו, משם לקחנו אונייה ועל הנילוס נסענו ללוקסור.
עוד לא דיברתי על בנייה, שהייתה מאוד חשובה במצרים. בניין הגבוה הראשון בעולם, הפירמידה בזגרה, הפירמידות בגיזה והסוויגס, הבניין של הצ'פוטה, אישה פראו, אבו סימבל, הפסלים ענקיים של פראו ואשתו בלוקסור, המקדשים של רע בלוקסור, ואני שואלת, איך בנו בלי טכניקות של היום את הגובה הזה של הבניינים? נסענו לראות את עמק המלכים. הקברים בזמן שמצאו אותם היו ריקים, כי הגנבים עשו את מלאכתם. נשארו רק ציורים הנהדרים שמראים את האלילים, המלכים ואת העבדים שעבדו בכל מיני מקצועות. הקבר היחיד שנשאר שלם הוא קבר של טוטנקמון. רוברט קרטר, שכבר עבד שנים במצרים, וחיפש את הקבר של טוטנקמון. מי שעזר לו, זה היה לא קרנבן. הקבר הזה היה יחיד שגנבים לא הצליחו. האושר שקרטר מצא זה אושר של כל העולם. סלים מזהב, תכשיטים, אורנמנטים, דברים לכל יום, רהיטים, פשוט לא יומן. אני ראיתי בלונדון את התערוכה שהתחילה לעבור בעולם. אחרת התערוכה נמצאת במוזיאום בקהיר. אבל היום אין אפשרות לנסוע למצרים. ככה אתם יכולים לראות את זה בצורה כזו שאני מראה לכם. כעת אני מדברת על משפחתו של טוטנקמון. נפרטיטי מלכה, אישה הכי יפה בעולם, אפילו היום. אשתו של אחנתון, שרצה לשנות את הדעת של אלילים ולהתפלל רק לאל אחד, השמש. הוא לא הצליח. אני ממשיכה בהתפתחות של תרבות. הכתב של המצרים, ההירוגליפים, הפפירוס שעשו מצמח שגידלו אותו. הנה רואים סנדלים שעשו מפפירוס, גם הסנדלים של טוטנקמון. העבדים שעבדו בכל מיני מקצועות, במכרות של זהב, והשתמשו בו גם לפסלים ותכשיטים ועוד. כעת זה ממש הפתעה. תמונות של כיסאות יפהפיות ששייכו לכל מיני מלכים. אנחנו כעת באירופה, יוון, שנות 831 BC, ארץ מאוד מפותחת, תרבות גבוהה, גם פילוסופיה של פלטו, סוקרטס, אריסטוטל ועוד, ליטרטורה גבוהה של הומר שכתב את איליאס ואודיסה. זה לא הכל כמובן, מתמטיקה גם כן, אסטרונומיה, אומנות ועוד ועוד ועוד. מה שבעיקר זה הדמוקרטיה הראשונה בעולם. הם מאוד גדולים בארכיטקטורה של בתים גבוהים. עשר של אלילת נחשים, אותו ראיתי בהרצאה שהייתי בת 15 וציירתי אותו. בגלל זה אני עושה את הפרויקט הזה. כעת רואים את ונוס דה מילו, שהיא בעצם אפרודיטה. מצאו אותה ב-1820. הדיסקו בולוס, דורק דיסקוס, סלטו, אסלן, קלאסי, מירון. זה הפסל עם שני הבנים ונחשים. הנחשים אכלו אותם. את הפסל הזה מצאו ברומא בזמן של מיכל אנג'לו. מישל אנג'לו ראה אותו והתרשם מאוד. עכשיו אנחנו רואים כלים מחמר שהשתמשו לבישול, גם לאוכל, אבל גם לדקורציה. יש ציורים יוצאים מן הכלל. ציירו את האלים,
ציירו את המלאכים וגם כן מלחמות. את כתיף של היום, האלפאבית, שאומרים ABC, קוראים לו כתיף לטיני, התחיל אצל הפלישתים לפני 2000 BC. אחר כך התפתח במאה השמינית BC ביוון ואחר כך ברומא. אותם האותיות יש בכתיף ציריליק ברוסיה ועוד ארצות. הנה התמונה הידועה, אקרופוליס, הפנתאון, והשלושה עמודים שונים בארכיטקטורה וגם בתקופה. ארכתאון, מקדש של זאוס ואתנה, בזמנו עמד פסל גדול מאוד מעץ של אתנה בפנים. עכשיו אני מדברת על ספרטה, חלק של יוון. הנשים וגם ראשונים, הגברים חיילים, הנשים עובדות ומאוד עצמאיות. העיר היא שמה לקוניה. הדיבור קצר, אומרים רק מה שחשוב וקוראים לזה שפה לקונית. האנשים בספרטה היו ספורטאים. האולימפיאדה הראשונה הייתה על ההר אולימפוס. האולימפוס היה קדוש, כי האלים חיו עליו. כל הדרכים מובילים לרומא. שנת 753 BC עד 476 AD. רומא גדלה מעיר קטנה לאמפייר, וכבשה את אירופה, בריטניה, חלק של אסיה ואפריקה. הרומאים היו בעיקר בנאים. בהתחלה הייתה השפעה מיוון, אבל הם התפתחו בטכניות ובחומרים, ככה שאנחנו היום יכולים לראות את הבניינים בפנתאון, רומן פורום, את האקוודוקטים ועוד. הם גם בנו כלישים שישנם עד היום. גם בארצות שכבשו אותם, בנו אותם הבניינים. רוצים ציום משהו חדש, עיתון חדשות, כל יום טובים על מתכת ועל אבן. הרומאים עשו רלייפים, לא פסלים. אומנות חדשה היא מוזאיק על הרצפה ועל הקירות. הבנייה הייתה כל כך חזקה שנשארו בניינים בפומפי שנהרסה כאשר הרכש בזוף התפרק בשנת 99 AD. ושאר טיטוס, בשנת 70 הרומאים בפיקודו כבשו את ירושלים. אני מקווה שאתם נהנתם. בשנה טובה לכולם, למשפחה שלי, לחברים וידידים, לכולם.